היי כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 במאי 2016. מקווה שכולכם בסדר. יש לנו יום ירח באריה, במשולש למרס, זמן שאנחנו יכולים לסחוט את המיץ מהחיים, זמן שאנחנו יכולים ליהנות בו, זמן שאנחנו יכולים לספר את הסיפור כמו שצריך ולשחק את המשחק כמו שצריך. יש לנו משולש למרס שנותן לנו אנרגיה ואסרטיביות ויכול לקחת אותנו קדימה, וזה טוב. משולש לסרס שמביא לנו הזנה וטיפוח ושפע בחיים אחרי הצהריים. בערב ובלילה טיפה יותר רגיש. יש בתשע בערב 150 לנפטון. זה זמן שאנחנו צריכים לזכור לא להיכנס למוד קורבני, לא לבכות שאכלו לי, שתו לי, ולשמור על מה שחשוב לנו, לשים את הקווים במקום הנכון. כשאנחנו מדייקים בקווים הקטנים, אנחנו לא מקבלים סטיות גדולות אל תוך הזכויות שלנו או אל תוך החובות שלנו. הכל ברור. אנחנו צריכים להתחיל בקווים הדקים ולא להגיע לקווי פרשת המים. ואז יש משולש לשבתאי יותר מאוחר בלילה, שזה זמן בסך הכל שאנחנו בוגרים ורציניים ויותר מאופקים. תראו, קודם כל אנחנו חייבים לזכור שמרקורי שנמצא ברטרו במשולש לפלוטו ביומיים הקרובים. זה זמן שהתקשורת שלנו הופכת להיות יותר אינטנסיבית, יותר עמוקה. אנחנו מבחינים בדברים שהם מתחת לפני השטח. יש לנו תובנות, גם לגבי עצמנו, גם לגבי אחרים, לגבי החיים בכלל. וונוס עושה 150 לשבתאי, והיא לקראת צמידות עם מרקורי. אז וונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו והסיפוק והרכוש, אומרת, שבתאי בא ואומר לה, וונוס יקירתי, את חייבת לעשות קצת ניקוי בית. את חייבת להוציא קצת מהדברים שאת כבר לא צריכים ללכת איתך הלאה. עמוס לי, עמוס לי. קצת מההתנהגויות האלה, קצת מהתגובות הרגשיות האלה, קצת מהדרכים הישנות האלו צריכות לצאת, צריכות להתנקות מפה. וכיוון שאנחנו מתכוננים לצמידות עם מרקורי, אנחנו מתקשרים את זה ומדברים על זה המון. אם אנחנו בתוך מערכת יחסים כרגע, אנחנו באמת יכולים לשוחח על הרבה דברים לגבי איך שאנחנו רוצים שמערכת היחסים שלנו תגדל ותתפתח ותפרח בעתיד. מה צריך לשנות בה? זהו. אני מקווה שיהיה לנו יום מאוד חיובי. ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.